שלכם ומשרד התחבורה, rsa.gov.il. אנחנו נוסעים לראות את דרום אדום ולאכול על האש ואנטריקוט, ואני פה וגם איתן פה. תראו את איתן מתבדר לו ברוח שערו. ואיתן, מה רצית להגיד לכולם? מה רצית להגיד להם? תגיד משהו. וואף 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 וואף. נכון, אתה צודק, זה באמת אמרה חכמה. כך אמרו חז"ל, אגב, בזמנו. וזהו, ורצינו לאחל לכולם שיהיה טיול מרנין ומערפל חושים. ביי!